התדמית של מרוקו בעיניי ובעיני כל החברים שלי, אני לא כל כך צעיר, נדמה היה שזה מרוקו, איזה עיר, איזה מדינה נכשלת, אני לא מתקדמת ולא. באתי לכאן, התבדתי וראיתי שמרוקו, אני חושב, עוברת אותנו בכמה דרגות. אוי, תודה לך. באמת כך. ונכון, מה אמרתי ביום הראשון? ואני מצטער מאוד שאני עיכבתי אתכם, אני פשוט מאוד סבלתי מכאבי גב נוראים. אתה לא עיכבת, אתה היית בסדר גמור. ואני חושבת שאתה הוספת הרבה חן ועניין לטיול. ואני ממש מודה לך ולכל אחד ואחד מכם שהייתם חברים בקבוצה שלי. וכמו שאמרתי, מה אנחנו צריכים, אהרון? מה אנחנו צריכים? מלך. בארץ, כן, מלך זה דבר דחוף צריך, אפילו בארץ. אז תודה רבה לך. בקול שכולם ישמעו. אמרתי לה, הקול שלי לא יודעת. סך הכל הטיול היה בסדר גמור, נחמד, המדריכה הייתה 100%, החבר'ה מעולים, כולם היו פה 10. יש לציין שאנחנו התנהגנו למופת. מחמיא לעצמו. כולם באמת התנהגו למופת. התנהגנו, לא אני לבד, כולם. בסך הכל, יוצא מרוצה. תודה רבה על הכל. תודה לכם. כל אחד ואחד, מי שרוצה כמובן, לא מחייבת. ואני מקווה שהם נהנו להיות בחברתי. ברור. ואני נהניתי להיות בחברתה. כיף לי היה, כיף לי איתך, כיף לי לכולם. שמחה לצאת הרבה. בשמחה רבה. אני כתבתי, אפשר להחליט. ברור. ענת יקרה. אנו עדנה ונתן אג'אר, רוצים להודות לך על הטיול המענה. בקול רם. רוצים להודות לך על הטיול המענה למרוקו הקסומה. אותה ניהלת ביד רמה ומקצועית. העשרת אותנו בידע רב, ואכן חווינו את מרוקו בכל החושים, טעמים וצבעים וברכות האותנטיים. נתת את כולך במהלך כל ימי הטיול ובכל הערבים, גם אם הם בחלקם היו אמורים להיות חופשיים. ליווית אותנו בזמנך החופשי והיית לנו כבת משפחה. ביקרנו במקומות רבים ככתוב בתוכנית הטיול, ובמקומות נוספים קיבלנו בונוס וביקרנו גם בהם. מודים לך שבזכותך, בזכות הנתינה וההקשבה לצורכנו, זכינו גם ביום האזכרה של אבי, חנניה כהן ז"ל, לציין את היום הזה בקרב הרבי זכר צדיק לברכה. ועל כך תודה רבה. תודה על מי שאת ועל מה שאת. המשיכו לעשות חי ולשמח עוד רבים. תודה. ואני גם אעניק לך. בשמחה אני אקבל אותו, את המכתב, ובאהבה. כל הכבוד. ואני גם אני אפרסם אותו בשם כולם. אני יודעת שכולם מרגישים מה ש... נכון. רות, רות. ענת היקרה. בלי לצחוק. אני לא יודעת מישהו מחיק את כל הזמן הדחוקים שלי. יש לך רגישות. אלרגיה. חס ושלום. אני מדברת גם בשם הבן זוג שלי רומי, שכל הזמן אמר לי, מה יש לכם בפחות? קורה מה יש לכם בפחות? טוב, מה לכם? ואיכשהו נחת, נהניתי לראות את המבט שלו. כך אני דהם, מיד התחיל להתחרט על מה שהוא אמר. הוא אמר, אני חוזר בי. בכל זאת, בואי נדבר עלייך. היית נהדרת, תודה רבה לך. היית מקסימה. נהניתי, דיברתי עם כולם בגובה העיניים, זה היה כיף, זה בסדר, טוב מאוד. תודה. דוז בו. בכיף. כן. נטוש, אנחנו עוד נפגש ונדבר, יש לנו דרך ארוכה, ארוכה ביחד. כן. אבל הטיול הזה בשבילי היה משהו מיוחד. קודם כל, זה פעם ראשונה שאני יוצא לטיול. אחרי שהייתי נפטרה. וזה לא היה קל לי, מאוד קשה, אבל הכריחו אותי כמעט, אפשר לומר.
שנים, שמעתי מחברים טובים שלי בבית שמש על מרוקו, אני חוויתי את מרוקו דרכם, אני שמעתי את הסיפורים שלהם לטוב ולרע, והופתעתי, הופתעתי בגדול, זה לא מה שחשבתי, ולו לרגע. ארץ את אימא, את גרמת, את שיקרת אותי, מה שנקרא, מלשון שיקור. וזה באמת יאמר לזכותי. לגבי ההדרכה הזאת, את יודעת שאני הסתכלתי על הדרכה אחרת, אני לא מטייל, ספקתי אליך המון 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 דברים שחשובים במדריך שהולך להדריך, ועל זה אנחנו נדבר בארבע עיניים. תודה רבה. בבקשה. דבר ראשון, ניכר שהטיול הוא דרך לעיניים שלך, מה זה בא לידי ביטוי, ההיבט הרוחני שלך. תגביה את הכל. זה בא מהיבט של בן אדם רוחני שמחפש את דרכו הרוחנית, ושילחת את זה יפה, את ההיבט שאפשרת לאותם אנשים שרצו לגעת ברוח ולגעת בפינה ובשורשים שלהם, כיבדת אותם, נתת להם את הבמה לזה. מצד שני, לא חיפף בכיהוא זה בהיבט של רצונות של אותם גורמים שרצו קצת לטייל, קצת מעבר, לראות בעיניים אחרות, כמו שאת אומרת, לטעום אחרת את זה. אני חושב שכל אחד יכל לטעום בדרך שלך את מרוקו שלו, וזה מה שכיף בטיול הזה, שבאמת מי שרצה לעלות לדברים קיבל את הפעם של הדברים. השווקים הסוסגוניים המדהימים שהיו פה, שכל אחד בהיבט שלו חווה אותה בצורה נפלאה וכולם נהנה. כל הנושא של המאכלים, הנושא של הטיולים, הנופים המדהימים, אני חושב שהטיול בכלל באמת הקיף את כל הדברים האלה וגרם לכולם, כל אחד בפן שלו, לחוות את זה בצורה הטובה. ואני מודה לך את זה. באהבה. היה כיף, והיה מאוד נחמד, ולא ציפיתי לי במצב כזה שאני אראה באמת את ה... חשבתי למשהו אחר לגמרי. היו באמת יפים מקסימים, מקומות יפים, את הישן ואת החדש, ונקווה שנמשיך להתייג וליהנות. אפילו שהיה מסלול קשה, לנו היה מבוגרים קצת, אבל עמדנו בנושאים. בגבורה, אני יכולה לומר לכם. המשכנו ללכת וללכת בכיף, עד ש... איך שאומרים, הוצאת לנו את המיץ. אבל היה שווה את זה. אמר לי אהרון, הוא נכנס למיטה, בבוקר הוא קם, הוא מתעורר, הוא לא מאמין שכל הלילה הוא ישן. כל הלילה ישן, הוא קם בכיף בבוקר, המשכנו הלאה. ושנמשיך ככה. אמן. אז אני באמת רוצה להודות לכם, לכל אחד ואחד מכם, על באמת טיול מענה וכיף.